בזמן שהיה בית המקדש קיים, היה מדבר בעזרת השם שם המדרש, מעולם לולן אדם בירושלים, כוונה בעם ישראל והעבירה בידו. למה? שהנביא הוכיח את עם ישראל, מה אמר להם? אבונותיהם היו מבדילים בינם לבין אלוהיהם. אז בא תמיד של שחר, קורבן התמיד שמקריבים בבוקר מוקדם בבית המקדש, מחפר על כל העבירות שהיו בלילה בכל עם ישראל. אחר כך אחרי צהריים, קורבן התמיד שבין הארבעים, מחפר על כל העבירות שהיו ביום. לכן תמיד היה הכל נקי, היה לבן. לא היה מקום למסתינים, לא היה מקום למקטרגים, לא היה מקום לשום מרעין בישין, לא היה מקום לשום דבר שלילי. לכן גם היה תוצאה, היה המון שפע, המון פרנסה. היה גבורה שלהם יותר מאריה. אף אחד, תודה רבה, אף אחד לא יכול להתעסק איתם. מכוח שעשו רצונו של מקום. ועכשיו זה מסתדר טוב. כי מי ישב עליו שיבר? שכינה הקדושה. ועם ישראל עלו והתעלו. ולא היה שום רבב של אהרון, לא היה קטם, לא היה שום חטא, שום מי שיקטרג עליהם. מה קורה עם האדם? פעמים, קדוש ברוך הוא רוצה להשפיע על אדם, שפע טוב. וקדוש ברוך הוא החליט, פלוני עכשיו, התעשר. פתאום עולים מקטרגים. זה התעשר, למה? תראה, עשה ככה, ועשה ככה, ויש לו ככה, ויש לו ככה. נכנסים לדילמה. השם רוצה מאוד להשפיע, ויש מקטרגים, צריך לסתום את הפה שלהם. זה שזה כלפי אחד, שזה כלפי עם שלם. שהיה בית המקדש קיים, היה מי שימתק את הדינים כל הזמן. כל העולמות היו בנחת. כי בית המקדש משך שפע לכל הכיוונים. אבל מעל הכל, מה שבולט בתקופה ההיא, שלא היה אחיזה לשום גוי בעולם יתר על המידה. לכן כל סוגי ההשפעות היו בידם של עם ישראל. לכן היה עשירות גדולה מצויה בין השבטים. עשירות מחד ופשטות מאידך. היה שפע עצום מאוד מאוד שהתגלגל בין השבטים. כמעט, כמעט בימים ההם, כמעט לא הכירו מושג של עני. על דרך דרש רק, עני שאני ידעו מושגת. אבל אז היה המון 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 שפע. לא רק שפע של עושר, גם שפע של חוכמה, שפע של השגה, שפע של נבואה. איך כתוב בגמרא הירושלמי? יונה בן עמיתי מעולה רגלים היה. היה איש פשוט מהשורה. אבל היה שמח בשמחת בית השואבה. מתוך ששמח בשמחת בית השואבה, השתבח שמו הקדוש ברוך הוא ישרה עליו שכינה. הפך להיות נביא. וכן זה הדרך. וככה היה התנהלות של כל העולם. כי כל סוגי ההשפעות יהיו מצויים בבית המקדש. וכל זה למה? כי העם ישראל עשו רצונו של מקום.